אינטנסיבי מחכים לצוות של מדונה שהחל בסוף השבוע להקים את התשתיות באצטדיון רמת גן. עשרות מאבטחים הוצבו מסביב למתחם, ובכל זאת הצלחנו לגנוב הצצה קטנה למה שקורה בפנים. כל מי שיעבור בעשרת הימים הקרובים באצטדיון רמת גן יראה את המחסומים השחורים האלה שמונעים מעוברי האורח הסקרנים להציץ למה שקורה בפנים, לממלכת מדונה. מנופי ענק הורמו היום באצטדיון, השלט הגדול שממוקם סמוך לבמה כבר נתלה, ומבשר שכאן מדונה תפתח את סיבוב ההופעות העולמי שלה שנקרא MDNA. המנופים אגב מעלים למעלה גג ענק שהתחבר לבמה. בצד האצטדיון מוקמת במקביל עיר אוהלים ענקית. באוהל הלבן הזה ימוקמו כל החדרים שמדונה דרשה מצוות ההפקה הישראלי, 34 משרדים, חדר פרטי עבורה כולל ג'קוזי, וגם כמובן מבנה פרטי לשלושת ילדיה, הכולל מטבח פרטי ושלוש מיטות גדולות, כמו שכבר סיפרנו לכם. הכניסות והיציאות לאצטדיון סגורות לחלוטין. כבר היום שני מאבטחים עומדים ליד כל יציאה כדי לוודא שאף גורם זר לא נכנס פנים על הטריטוריה של מדונה. אתר וואלה סלבס מפרסם היום שצוות ההפקה של מדונה נקלע למצוקה בגלל עיכוב בעבודה על התלבושות, לכן גייסו 4 תופרות ישראליות שימשיכו כאן את העבודה על הבגדים. ומתי תגיע המלכה בכבודה ובעצמה לארמון? כרגע מדובר על סוף השבוע. יש לנו ולכם 5 ימים להתכונן.